שלום לכם, ערב טוב, שבוע טוב, ברוכים הבאים אל נוף הגליל, לאצטדיון גרין. וריינה מארחת כאן את מכבי תל אביב, המחזור ה-16 של הליגה שלנו, ליגת 1-0, והמחזור הזה מוצא את שני הצדדים במצב רוח רע מאוד, אחרי 4 הפסדים רצופים לצד המארח, ואחרי 2 משחקים ללא ניצחון למכבי תל אביב האורחת. להרחבה נכנסים עכשיו קוסטה וחילף, ג'אבר שומר על הכדור, ג'אבר מול כהן מעביר את זה, ויש שם שוקרני, מצליח לשמור על הכדור, להעביר אותו לוורגס, וורגס עם כדור טוב, והנגיחה הולכת פנימה! אבדאללה ג'אבר, קובע 1-0 לבני ריינה, 20 דקות בנוף הגליל, משפטי מביט בכדור, עובר אותו ומגיע אל ג'אבר. איזו התקפה נהדרת של ריינה. ג'אבר אל יובי סלייביץ', שוקרני, הנה איבוד הכדור שרובי קין חיכה לו, והנה השוויון! דור פרץ מגיע בזמן, 2 דקות להפסקה, 1-1. חוסר ריכוז רגעי, רק אמרנו כולם נראים טוב, אז הנה העיבוד של שוקרני, פרץ אומר תודה, וכובש. הנה עוד התקפה של מכבי תל אביב, הכדור של טורג'מן. טורג'מן מעביר, והנה הכדור בעמוד, כמעט, כמעט. הרגע שערן זהבי חיכה לו. ערן זהבי וכל אוהדי מכבי תל אביב. 6 בלבן שם בתוך הרחבה, הכדור עולה, והכדור נכנס! 2-1 של חילף! שוב מכבי תל אביב מתבלבלת! שוב הכדור מתגלגל פנימה! וחילף מעלה את ריינה ל-2-1 בדקה ה-53, כדור קרן שאיכשהו מגיע אל רגל שמאל של חילף. רובי קין דיבר על האופי, דיבר על האישיות של השחקנים, עכשיו זה בא לידי מבחן על קר הדשא בנוף הגליל. הנה זה בא! הנה זה בא! תחשבו טוב, אומר דור פרץ. ערן זהבי פותח רגליים ומאפשר לכדור להגיע אל פרץ. צמד לפרץ, צמד למכבי תל אביב. האישיות, האופי, הצבע, הכל חוזר בצד של רובי קין. דקה האחרונה במשחק הזה. ואולי זאת תהיה דווקא ריינה שתפקיע כאן, אוסמן מקבל, אוסמן בועט גבוה! איזו הזדמנות לריינה לנצח את המשחק. מכבי תל אביב, רק בפער של משחק של 3 נקודות ממכבי חיפה, האלופה חוזרת לעניינים, והמוליכה במשבר, במשבר גדול.